קבלו את אמיר הורוביץ. מה קורה? איזה כיף שאתם פה, מה שלומכם? חבר'ה, עונה שישית של הצחוקיה כבר, וזה כיף גדול, אבל אני מרגיש שאתם לא ממש מכירים אותנו, אוקיי? או לפחות אותי. אז לכבוד זה, הכנתי לכם דוקו סלב מיוחד על עצמי, אוקיי? ככה שתכירו אותי, אוקיי? אז זה הולך ככה. זהו, דוקו סלב על אמיר הורוביץ. כבר כשיצא מהרחם, הבינו שהוא נולד בתור תיבת מקצבים אנושית, ולא בעוד ילד רגיל. תראה, אני, איך שהוא נולד, אני קלטתי שיש פה משהו מוזר, משהו אחר. איך שהוא, הבכי הראשון שלו היה כזה... עוד שהיה קטן, הבינו כבר את הפוטנציאל שטמון בו. תראה, אני מההתחלה, אני הבנתי את הפוטנציאל שטמון בו. ממש אני, ממש קלטתי את הפוטנציאל. אני לא הבנתי את הפוטנציאל שטמון בו, עד היום אני לא מבין את הפוטנציאל שטמון בו, לא יודע מה הקטע. אמיר גדל ומצטרף לבית הספר, שם הוא מגלה את אהבתו לשפה האנגלית למרות שהוא לא מבין שום מילה. הוא מצטיין בשיעורים חופשיים, אבל הקושי להתחבר קשה מאוד, עד שמצאו לו ייעוד. תראה, אני הייתי המחנכת שלו כמה שנים. הבעיה היא שהילד הזה היה מופרע, באמצע השיעור היה עושה צלצול. כולם יוצאים החוצה. איך תלמד? כולם בשקט פתאום, פלוט. כולם צוחקים, איך תלמד ככה? זה לא, זה לא. אמרתי, אתה רוצה לעשות סאונדים? אני אקח אותך לעשות סאונדים. את עבודת הסאונד הראשונה שלו עושה בבית הספר ביום העצמאות, בתור סאונדים של צופר הזקה. בתור סאונד של מטס אווירי. בתור סאונד של מערכת טופים להנפת הדגל. ובתור זיקוקי דינור. וכשהיו נתקעים בבית הספר בלי כלי מוזיקה, היה גם הוא מחליף אותה בתור חצוצרה. בתור גיטרה בס. ובתור טופים. ובתור מנדולינה חשמלית. טופים! אחרי בית הספר מתגייס לצבא ומשמש כסאונדים של תקיפה כדי להפחיד את האויב המאזין. עוד קוד, יש לנו בו 2-3, אנחנו הולכים... יורים עלינו! אמיר מחליט לפתח את הסאונדים, עוזב את העיירה הקטנה ועוזב לעיר הגדולה לגלות צלילים חדשים ומתנסה בעבודות רבות של סאונד כמו סאונד במעבר חצייה. סאונדים של פתיחת בקבוק ומזיגה. וקריין בקניונים, מבצע מדורף, קונים ג'יפסר עד שבמבצע, וגם די-ג'יי באירועים. תראה, אנחנו היינו עובדים ביחד באירועים, בדי-ג'יי, אתה מבין? וככה זה היה לי זול. אתה מבין בן אדם, אין מיקסר, אין חוטים, רק מיקרופון. כלכלי! ואז מגיעה התפנית הגדולה. יום אחד אנחנו באיזה אירוע. פתאום אומן אורח לא מגיע. אמרתי לו, הורוביץ, תעלה למעלה, תעשה קטע בעצמך! וואלה, קלה. עלה, עשה את הקטע, לא מצחיק. לא היה מצחיק בכלל, אבל לא נעים. איך שהוא ירד מהבמה, אמרתי לו, בוא נע, זה מצחיק, אתה חייב לעשות עם זה משהו, אתה חייב לעשות עם זה משהו, אתה חייב לעשות עם זה משהו, אתה חייב לעשות עם זה משהו. המשפט הזה משנה את חייו. אמיר לוקח את הצחוקים שלו ואת הסאונדים לתוך מסוודה, וטס לצחוקיה. הוא מתחיל להופיע בצחוקיה ובכל הארץ. הוא עושה בר מצוות, אירועים קטנים, ימי הולדת, וניתן להזמין אותו בפלאפון מספר. סליחה, אבל אסור לך לעשות פרסומת על עצמך. אוקיי, אז בקיצור הוא אחלה בן אדם. זה היה דוקו סלב קצר על אמיר הורוביץ. אוו יא. תודה רבה לכם.